ג'וניור. וואו, רבל, איך בנית את זה? רק השתמשתי בהמון המון. זהירות! קרוב כל כך. אופס. חפו, תראה אותי עושה קיק פליפ. וואו, זה היה קפסטי. עכשיו אתה תנסה, רק תזכור שחשוב. וואו, חבוב, זה אדיר. וואו. סליחה, מר דבר. היי, מי קיבל את השמש? או, התיק המסכן שלך. די, סקאי, הוא לא מסכן. התיק הזה אצלי כבר שנים. הגיע הזמן שאחליף אותו בתיק חדש. משהו כאן מריח ממש טוב, כמו בננות וגם קוקוס. יש מכתב שתקוע בחור שבתחתית התיק. זה מי שלוח שהשתבש. הוא נשלח לגברת מרג'ורי לפני הרבה שנים בדואר. תודה, מרשל, אני לא הייתי מגלה אותו בלעדיך. זמן למי שלוח דחוף. אני ממש מצטער על העיכוב המתמשך הזה, גברת מרג'ורי. זה בסדר. זה מהחבר שלי, הריגן אוקאי. אני מזהה את ריח קרם ההגנה מבננות וקוקוס תמיד. הריגן הוריקן? אני לא מאמין. אתה שמעת עליו? חבוב, הוא רק גולש הרוח הכי טוב בהיסטוריה, והלך גלים אמיתי. הייתי אלופת גלישה, והריגן היה גולש רוח מומחה. אבל אז הוא יצא לחפש את הגל הגדול ולא שמעתי ממנו יותר. עד היום! הריגן אומר שהוא מצא גן עדן על אי עם גלים מעולים. הוא רצה שיבוא לבקר. אבל איפה? אני לא רואה את הכתובת של השולח. לפי הבול, אני משוכנע שהוא הגיע מאי צוק הלבה. אני תוהה אם הריגן עדיין שם. עבר כל כך הרבה זמן. אולי כדאי שתצאי לברר. אני אוהבת את הרעיון הזה, ואני מוכנה להרפתקה חדשה. מיינארד, להרוס תיקים, אנחנו יוצאים לטיול. אי צוק הלבה, הנה אנחנו באים. באמת? ומה אמרת לה אז? וואו, זה היה רעש חדש ומורגש מאוד. הוא נשמע כמו... או, לא יאמן! הרגש תת ימי שעלול להטיז לבה לגובה. זמן לצאת מזירת האירועים. או, אבל אני לא יכול ללכת בלי חבריי הדגים המודאגים. קפטן טורבוט ליחידת החילוץ, מקרה חירום אימי. קפטן טורבוט, אתה נראה מודאג. כן, ריידר, אני נמצא ליד הר געש תת ימי. אני דואג שהדגים לא יתפנו לפני שהוא יתפרץ. קפטן, בבקשה תתרחק משם בבטחה. אנחנו נטפל בדגים. אין הר געש רואה מדי, אין גור קטן מדי. יחידת חילוץ ימי אל מגדל החוף. ריידר, תבואו לנו. מרשל, זהירות. גלשן אחת, גורים אפס. יחידת חילוץ ימי מוכנה לפעולה, קפטן ריידר אדוני. תודה שבאתם, גורים. צריך להרחיק את הדגים מהר געש תת ימי שעומד להתפרץ ליד אי צוק הלבה. למרבה המזל, האי הזה נטוש, אז... אוי לא! ריידר, האי לא נטוש בכלל. גברת מרג'ורי ומיינארד בדרך לשם כדי לבקר חבר ותיק, הריגן אוקאי. אז החילוץ הזה הפך לגדול אפילו יותר. אנחנו נצטרך את מרשל. תשתמש בסירה שלך כדי למצוא את גברת מרג'ורי ואת הריגן ולהזיר אותה מפני הרגש. החילוץ בוער בי. וצ'ייס, תשתמש בפנס שלך ובציוד הצלילה כדי לבדוק את הרגש מתחת למים ולהרחיק ממנו את הדגים. צ'ייס מוכן לפעולה. מעולה. יחידת חילוץ ימי, קדימה לזוז. תעמיס את הרכבים, רובו כלב.